צהריים טובים. אנחנו ממשיכים לחלק האחרון של היום הזה, ואני קוראת לזה, אנחנו עולים עכשיו לשטח, מה שאנחנו למדנו בצורה תיאורטית, אנחנו נתרגם עכשיו ועולים לשטח. אבל לפני שאנחנו עושים את זה, אני רוצה להגיד שני דברים. קודם כל, אסור לשכוח, יום הזה לא מתארגן בקלות. אז אני רוצה להודות לאורן ולמקס. ובכלל, כל ועד מנהל, שיש לנו ועד מנהל פעיל, וזה לא, דברים לא באים ברגל. אז תודה רבה גם לוועד מנהל שלנו. דבר נוסף שאני רוצה להגיד, אני רוצה להודות גם לאנדריה פינארט, שתנחה את הפאנל. אנדריה עם איספר פח מהיום הראשון, פעילה, תורמת, נותנת, ותודה על כך. והדבר הנוסף שאני רוצה להגיד זה שתמיד ימים כאלה, שכמו שאני אומרת, הם לא באים ברגל ויש הרבה מאוד עבודה מאחוריהם ובמאוד התלבטויות, אבל הם מאוד מרוממי רוח. ושיצאתי ככה עוד פעם בהפסקה, יצאתי מאוד שמחה, קיבלתי את הפרגון, ואז ככה נפל הרוח ששמעתי שאשת הנשיא נחמה ריבלין נפטרה. אז ברוך תהיה האמת, ואנחנו ברשותכם נקדיש לה את הפאנל הזה. צהריים טובים. פעם אחר פעם אני מרצה וככה מדברת, אבל ההתרגשות אי אפשר לעצור אותה, ונראה לי ככה שזאת התרגשות מיוחדת היום, כי מבחינתי החיבורים שככה גם הרצאה של אסף וגם מה שהפאנל הזה עושה היום הם חיבורים מאוד משמעותיים גם אישית וגם מקצועית. ככה אני עובדת המון שנים בתחום השיקום הפסיכיאטרי והטיפול ככה, ובשנים האחרונות התחלתי לתרגל מיינדפולנס, לומדת אצל מתי ליבליך תרפיה מבוססת מיינדפולנס, ואני באמת מנסה לחבר את העולמות. ואפרופו סילביה שאלת, איפה סילביה? שאלת על כנס הבא, נראה לי על החיבורים בין החלמה למיינדפולנס, שהם מאוד מעניינים, וככה נראה לי שהם יכולים להיות חברים טובים. אז ככה גם מאוד מתרגשת ככה, כי תמיד זה טוב לקחת חלק בפעילות של איספרה, וגם כי יש לנו אורחים מאוד מכובדים בפאנל, ועוד מעט אני אציג אותם, אבל קודם כל רוצה לפתוח עם שיר. אז אורן רוצה לשים אותו. וזה גם משהו חדש אצלי, ככה, לא נראה לי שתמיד בחרתי שירים, אז יש משהו שלי גם קורה ככה, מיינדפולנס עושה ככה חיבורים חדשים בשבילי. אז השיר שנמצא ככה בכל יום ראשון שאני לומדת, בכיתה אנחנו נכנסות ויש את השיר הזה, אני אקריא אותו וככה, הוא טוב ככה לשמוע אותו ולקרוא אותו כל פעם מחדש. מבוקש מאדמיל קוסמן. מבוקש מקום שקט, עליו תונח הנפש, לכמה רגעים בלבד. מבוקש מקום שישמש מדריך לכף הרגל, לכמה רגעים בלבד. מבוקש הציץ, עלה, גיבול או שיח, שלא יקום בהתקפל כשהיא תבוא, לכמה רגעים בלבד. מבוקש דיבור אחד, נקי, נעים, חם, שישמש ספסל, מקלט, למישהי, קרובה שלי, ילדה יונה, נפשי שלי. אשר יצא מן התיבה לכמה רגעים בשעות הבוקר ולא מצא מאז מנוח לרגליה. אז זה ככה כמו הפתיח ככה אנטידוט לשחיקה, כן? אנחנו שם, אנחנו רוצים ככה לחפש את המקום הזה שנוכל להניח ככה, שיוכל ללוות איתנו או להיות איתנו ביום יום ככה בעבודה שלנו. אז באמת קודם כל אני רוצה להציג את חברי הפאנל ולהסביר לכם קצת מה אנחנו הולכים לעשות, ואז אני אתן את הבמה להם. אז יושבת איתנו מתי ליבליך, שהיא ממקימי ומרכזי התוכנית לתרפיה מבוססת מיינדפולנס באוניברסיטת בר אילן. היא גם ממקימי מכון לחינוך קשוב ואכפתי. בין כל הפעילות הענפה שהיא עושה אפשר לציין את הספר האחרון שהיא ערכה, שאסף ככה שם בשקף הראשון שלו, מיינדפולנס להיות כאן בעכשיו. לא רק היא ערכה את הספר, היא כתבה גם כמה פרקים מרתקים. מתי מתרגלת שנים רבות, מלמדת אנשי טיפול וחינוך במסגרות רבות, ועוסקת בתחום מיינדפולנס מזה 30 שנה, ואני יכולה להגיד לכם, היא מורה שלי, ומרתק להקשיב לה וללמוד ממנה. לידה יושבת עמית שירת, עובדת סוציאלית, עובדת בתחום בריאות הנפש מזה 6 שנים, מנהלת הוסטל לצעירים גלים בתל אביב, בחברת סלב מזה כשנתיים, לפני כן עבדה כמתאמת טיפול בדיור מוגן באזור ירושלים,
עמית מתרגלת מזה 3 שנים, ונחשפה לעולם התרגול במחזותיה האישיים, כאשר חברה שלה סיפרה לה על ספר, וכשקראה אותו, היא יכלה להרגיש שמשהו בתוכה זז. בשנים האחרונות לומדת תרפיה מבוססת מיינדפולנס יחד איתי, ואני יכולה להגיד שעמית עושה חיבורים אמיצים מאוד בשטח, בין גישת החלמה ומיינדפולנס, ומובילה את הצוות שלה ואת הדיירים של ההוסטל ללמידה מעמיקה ומשותפת. לידה יושב רועי נתנזון, מדריך ראשי בהוסטל לצעירים, שעובד יחד עם עמית. רועי עובד בהוסטל מזה 4 שנים, ולאחרונה הוא קיבל תפקיד של מדריך ראשי. רועי בוגר תואר ראשון לפסיכולוגיה וסטודנט לתואר שני קלינית והתמחות בגרנטולוגיה. רועי פגש את העולם המיינדפולנס במסגרת עבודתו שלו בהוסטל, זמן קצר לאחר מזה, כלפני איזה 1.5 שנים, הוא התחיל גם לתרגל בחיים האישיים, וזה נשמע שככה הוא באמת מיישם, כמו שאומרים, מהתיאוריה לשטח, אז הוא עושה את זה ככה עם הצוות ועם המתמודדים עצמם. באחרונה חביבה איילת, בעלת תואר שני בהנחיית קבוצות, בוגרת תוכנית התלת שנתית להכשרת מטפלים בגישות מבוססות מיינדפולנס מטעם מרכז הרפואי לבריאות הנפש בבאר שבע, איזה שם ארוך, עוסקת בטיפול ושיקום מבוסס מיינדפולנס, וכמו כן היא מלמדת מיינדפולנס במסגרות חינוך ולאנשי מקצוע, למבוגרים ולילדים, היא גם מדריכה מקצועית ככה בשיקום פסיכיאטרית וחברת סגל בבית ספר לשיקום. אז יש לנו, נראה לי, ככה פאנל ממש מכובד, וכפי ששמעתם ככה בהרצאה של דוקטור אסף פדרמן, ככה מיינדפולנס תפס ככה באמת מקום מאוד מרכזי בחברה המערבית, וגם במחקר המערבי, והוא ככה באמת אפשר היום, החיבורים שאנחנו רוצים לעשות היום בפאנל הם באמת האם הדברים ככה שאסף דיבר, והוא טען שבאמת תרגול מיינדפולנס יכול לעזור ככה להתמודד עם התסמינים של השחיקה, אז אנחנו רוצים באמת לשמוע מחברי הפאנל איך זה קורה באמת, כן? וככה אם שמענו שמיינדפולנס תורם ככה, הוכח ככה לירידה משמעותית ברמות הלחץ וחרדה ולעלייה ברווחה נפשית, איך זה באמת יעזור ככה בדיוק כנגד ככה לתופעות של עומס ושחיקה ולחץ ועבודה בורוקרטית, ואני זוכרת בכנס השנתי של איספרה שנה שעברה, אז ככה היה מאוד ברור שיש כמה ככה מצבים שהם ככה תורמים למצב הזה, כמו ריבוי דרישות, לחץ ועומס, עבודה אדמיניסטרטיבית רבה, בדידות, ציפייה לזמינות גבוהה ככה. אז איך אנחנו נוכל, כאילו השאלה איך אנחנו נוכל לפגוש את הדברים האלה בדרך אחרת באמצעות הפריסמה של מיינדפולנס והתרגול בו. אז באמת אני רוצה עכשיו לפנות למתי, וככה אולי להגיד לפני זה משהו ככה, אנחנו בשיקום ככה מאוד אוהבים evidence based, נכון? הדברים שהוכחו כיעילים, החוברות, הדברים ככה לפעמים מעוררים בנו אנטגוניזם, אבל אנחנו מאמינים לזה. אז שמענו אצל אסף evidence based practice, אבל אנחנו גם בשיקום אוהבים evidence based person, נכון? מה שאדם אומר, ועכשיו יש לנו הזדמנות לשמוע איך זה בשטח. אוקיי, אז התיאוריה, אז אסף דיבר על התיאוריה, על המוח, ככה קשה להתחבר לכל החלוקות האלה, ועכשיו כשאנחנו נשמע את האנשים אז נוכל באמת לראות אם זה evidence based person. אז מתי, שמעתי אותך באמת עושה חיבורים מאוד מעניינים על שחיקה במיינדפולנס, ומה שרציתי ככה שנוכל להתייחס זה איך את מבינה, איך מיינדפולנס תורם להתמודדות עם שחיקה, ואיזה מנגנון יש, והאם באמת אפשר להעלים את התופעה הזאת ככה. טוב, אז צהריים טובים לכם. דבר ראשון אני אגיד גם שמבחינתי זה מאוד משמח לשבת כאן בפאנל הספציפי הזה וכמובן איתכם. אנדריאה ביקשה, את רצית שנתחיל בתרגול קצר? אז רגע לפני, הנה טכניקת הימנעות מהשאלה. אבל באמת בואו נתחיל בתרגול קצר שאני אנחה, ואני אשמח להשתמש בחלק ממה שנעשה כאן יחד בדקות הספורות שנשב, כדי גם קצת לענות אחר כך על השאלה המאוד רצינית הזאת שאנדריאה הפנתה אליי. אז בואו נשב דבר ראשון באופן שהוא יציב מבחינתנו, מה שזה אומר לכל אחת ואחד מאיתנו, ואפשר מי שבנוח לעצום עיניים, מי שלא זה בסדר גמור, אפשר פשוט לתת לעיניים להיות ככה מונחות באופן
נינוח למטה. אפשר להתחיל מלקחת כמה נשימות שהן עמוקות יותר מהרגיל. ואחרי כמה נשימות כאלה אנחנו מניחים לנשימה לחזור להיות בקצב ובעומק שטבעי מרגע לרגע. אין צורך לשלוט על שום דבר כרגע או להגיע לאיזה מקום מיוחד. הדבר היחיד שאנחנו עושים זה להביא קשב אל תחושות הגוף כרגע. אפשר לרגע אחד לדמיין שהרגע הזה ממש עכשיו הוא רגע מאוד משמעותי עבורנו. ולשאול את עצמנו אם כך היה. איזה סוג יחס הייתי מפנה כרגע כלפי תחושות הגוף, הנשימה, הטון הרגשי, הלכי הרוח? איך הייתי פוגשת את כל זה אם כרגע היה רגע מאוד מאוד משמעותי עבורי? ונקשיב יחד לצליל של הפעמון עד שממש אי אפשר לשמוע אותו יותר. ולאט לאט לפקוח עיניים. אז מה שנקרא בוקר טוב. אז אני מתי, ואני באמת רוצה לדבר איתכם באופן מאוד מאוד מקורקע מהשטח. שוחחתי עם חברי היקר אסף כשהוא היה בדרך לפה, אז אני יודעת פחות או יותר מה הוא אמר, אני מקווה שאני לא אחזור יותר מדי על הדברים. השאלה הזאת של הקשר בין שחיקה למיינדפולנס היא לא שאלה פשוטה בכלל. כלומר, קטגורית, כמובן שאפשר לדבר על מחקרים ולהראות, יש איזה מטה-אנליזה מ-2019, כלומר, ממש עכשיו, אני לא יודעת אם אסף הזכיר, שבעצם לוקחת, רוצה לבחון את השאלה הזאת, מה קורה בהתערבויות מבוססות מיינדפולנס ובשחיקה, ותכף אני אדבר על זה. אז על פניו אפשר לראות שאכן כן, מיינדפולנס יכול לסייע בחלק מהאספקטים של שחיקה. אבל אני מסתכלת כאן על הקהל שיושב פה, ואני חושבת שבואו נגיד את זה בשפה פשוטה, לכולנו יש קילומטראז' בעולם הזה, ואנחנו יודעים שכאלה הצהרות הן הצהרות שצריך בעיניי לפחות תמיד להיזהר מהן. כי השאלה שנשאלת היא, א', מה בכלל ההגדרה של שחיקה? אני חושבת שזה לא הגדרה לגמרי פשוטה. אתם בוודאי שמעתם שארגון הבריאות העולמי הכריז על, כן, נכון? ההודעה הזאת בעצם הכיר בכך שזאת אכן בעיה. אבל צריך לשים לב שבהגדרות של שחיקה יש כל מיני אספקטים שחלקן, אני חושבת, יותר יגיבו למיינדפולנס וחלקן לא. ולכן אני ארצה בשיחה המאוד קצרה הזאת גם לדבר איתכם על איך אנחנו מיישמים בשטח עבודה דווקא בתחום החינוך. אני אציג פה דברים שהם כמובן עבודה משותפת שלי ושל קולגות שלי במרכז לחינוך קשוב ואכפתי. יש דבר כזה, זה קשור לאוניברסיטת תל אביב. אנחנו מיישמים במסגרות חינוכיות וגם עובדים עם אנשי חינוך, ככה עברו קורסים שלנו דו-שנתיים מאות אנשים. אז יש לנו אמצעי מחקר וגם איזה מבט על השטח, ואתם כמובן יודעים ששחיקה זה אחד הדברים נקרא לזה הנפוצים ביותר שמתמודדים איתם בתחום הזה. אבל אני רוצה לנסות לסייע ככה לעשות איזה חיבור לעבודה שלכם, כמו שאני מדמיינת אותה, כמובן שאני לא יודעת הרבה על זה. אז לשם כך אני רוצה לעשות הבחנות בין שני סוגים של שחיקה. כשאומרים burnout השחיקה, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אבל היום בעצם זה מין מונח מטריה, הוא אופנתי כמעט כמו mindfulness, אולי יותר.
ומה שזה אומר זה שיש מין ככה לוקחים מקצועות סיוע שמהם המונח הזה עלה, והיום אבל אנחנו יכולים לשמוע מדברים על שחיקה בבנקים ובהייטק ובעוד המון המון ככה מקומות, והכל נכנס יחד, ואני חושבת שזה לא יהיה יעיל עבורנו. אז אני קודם כל רוצה לעשות חלוקה בכל הנושא של שחיקה, בין שחיקה שהיא של מקצועות הסיוע לבין שחיקה שהיא קשורה לסטרס של העולם המודרני ולגורמים קפיטליסטיים וכו וכו וכו, ורגע נעשה הפרדות כדי שיהיה לנו בכלל איזשהו סיכוי להגיד משהו. וההבדל בין שחיקה במקצועות הסיוע לבין שחיקה שאנחנו רואים במקצועות אחרים זה מה שאסף הזכיר, תגידו לי עכשיו אתם תהיו קהל אקטיבי, אם לא, אבל כל הנושא של תשישות חמלה. אז compassion fatigue זה לאו דווקא דבר שנמצא בשחיקה בהייטק, נכון? אתם מסכימים? הוא ייחודי למקצועות סיוע וצריך להסתכל עליו קצת אחרת. וזה מאוד מאוד מעניין, כי בעצם מה שאנחנו רואים בעולם המיינדפולנס העכשווי, זה שכיום מאוד נדיר למצוא התערבויות מבוססות מיינדפולנס שלא עוסקות בנושא של חמלה וחמלה עצמית. אני תכף אדבר טיפה על ההגדרות של זה ואיך זה מתקשר, אבל בשטח מה שזה אומר זה שאם אסף הגדיר מיינדפולנס כ... תגידו לי שוב אם אני צודקת, כמודעות שעולה מהבאת קשב לרגע הווה, מרגע לרגע באופן בלתי שיפוטי, כן? זאת הייתה ההגדרה? כן, של קבצין. בפועל אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם הבאת קשב כזאת באמת יכולה לסייע באופן עמוק לסימפטומים של שחיקה. במטה אנליזה שהזכרתי, מה שאנחנו רואים זה שהיא מסייעת לשני מדדים מתוך השחיקה, היא לא מסייעת לדפרסונליזציה. אז היא תסייע לאספקטים של הסטרס, היא תסייע אולי לאספקטים של ירידה בתפקוד, אבל לנושא הזה של דפרסונליזציה, לפחות לפי המטה אנליזה הזאת, ונראה, אתם יודעים, מחקר זה דבר מתפתח, היא לא, שמה לא רואים השפעה משמעותית. ונשאלת השאלה למה. אני רוצה להציע שההוספה הזאת של חמלה עצמית לתוכניות מבוססות מיינדפולנס כיום היא קשורה לעניין הזה. אנחנו כשאנחנו עובדים בתוך מוסדות חינוך, אנחנו עובדים עם תוכנית שהיא נולדה במה שנקרא Mind and Life Institute. מישהו שמע על המקום הזה? Mind and Life Institute זה בעצם מכון שהקים הדלאי למה, שמזמין את טובי החוקרים בעולם לעשות כל מיני סוגי פיתוח מחקרי. והתוכנית שאנחנו עובדים איתה נקראת Call to Care, הזמנה לנתינה, והיא תוכנית שבעצם היא מבוססת מיינדפולנס, אבל מעבר למיינדפולנס יש בה שלושה אספקטים. טיפוח של היכולת לקבל תמיכה, או דאגה אכפתית מאחר. טיפוח של היכולת לעשות מה שנקרא self-care, לתת דאגה אכפתית לעצמנו. ואז רק אחרי שלושת הדברים האלה, מה לעשות? ניחוש? מה? לאחר. אז מיינדפולנס הוא אבן יסוד בתוכנית הזאת, אבל אני רוצה להגיד שתוכניות שהן רק מבוססות מיינדפולנס, אני חושבת שהאפקטיביות שלהן לא תהיה מספיק טובה להתמודד עם התמונה המורכבת של מה זה אומר שחיקה במקצועות הסיוע. מה שאנחנו רואים כשאנחנו עובדים עם יועצות חינוכיות ואנשי חינוך, אנחנו נכנסים ועובדים בעבודה מערכתית. זה עוד דבר שאני רוצה להגיד לגבי יישומי מיינדפולנס. החוויה שלנו כבני אדם היא אף פעם לא מבודדת לגמרי. אנחנו לא יצורים שיושבים ולא במגע עם התנאים והנסיבות של מקומות העבודה שאנחנו נמצאים בהם. ולכן היישומים שמבוססי מיינדפולנס שהם אפקטיביים, בעולם החינוך קוראים לזה whole school approach, זה אומר כניסה מערכתית, צוות, ילדים, ואפילו ההורים, לפעמים דרך הילדים. אני רוצה להגיד שזה מאוד מאוד משמעותי. אם אתם רוצים ליישם מיינדפולנס במקומות העבודה שלכם, חשוב לעבוד בצוותים מלאים, חשוב להבין את התנאים והנסיבות שגורמים לשחיקה שהם מעבר לאישי.
הם גם הקולקטיבי, הם כמו שאנדריה הזכירה, כל הלחצים מסביב, וככה אנחנו לא נהיה, ככה לא ניפול למלכודות מסוימות של התחום הזה שניתן ליפול אליהם. אז מה זאת חמלה עצמית ואיך היא קשורה למיינדפולנס? ממש בחמש דקות. ההגדרה הזאת של מיינדפולנס שאסף הציג פה, היא הגדרה מאוד מקובלת, יש עליה ביקורת, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל היא גם אספקט בתוך הגדרה של חמלה עצמית. קריסטין נף, שיצרה סולם למדידה של חמלה עצמית, שהוא ככה נולד ב-2003, והתחום הזה גם גדל בקצב מאוד מאוד רציני כיום, היא מסתכלת על מיינדפולנס כאספקט אחד ביכולת שלנו להיות חומלים כלפי עצמנו. זה היחס שאני מפנה לעצמי בזמנים של קושי או אתגר. אוקיי? זה מאוד שונה מהערכה עצמית, מכיוון שהערכה עצמית תלויה בהישגים. חמלה עצמית היא משהו שאני יכולה להפנות כלפי עצמי גם בזמנים של קושי. אז חמלה עצמית מוגדרת כמשהו שמתבסס על מיינדפולנס. בתרגיל שעשינו עכשיו, ביקשתי שתביאו קשב אל תחושות הגוף ואל הנשימה, נכון? ואל מה עוד? מה היחס שהיינו רוצים או רוצות להביא כלפי עצמנו אם היינו מדמיינים שעכשיו זה מה? רגע מאוד משמעותי. בואו, יש לי ממש שתי דקות, אבל אני רוצה רק לאסוף מכם כמה מילים לתיאור היחס הזה. מה עלה בכם? מה? כבוד, נדר. קבלה. אז אתם שמים לב, היחס הזה שעלה בכם הוא לא בדיוק נופל על הציר של הבלתי שיפוטי בלבד. יש לו איכויות נוספות מעבר לאותו יחס שיכול אולי לפגוש את החוויה, נכון? יש שם איזשהו טון שהוא טון שאני אסתכן בלהגיד שהוא טון תומך פנימית, כן? אם היינו מדמיינים את עצמנו מסתובבים בעולם, פוגשים אנשים, פוגשים סיטואציות בעבודה עם הטון הזה, האם הטון הזה נראה לכם דומה לטון של הדפרסונליזציה של שחיקה? הוא די הופכי, נכון? אתם איתי? אז קיבלתם תרגיל שאפשר ככה שתי דקות יישום של מה קורה כשאני מביאה קשב לרגע באופן מסוים, אבל עם תוספת של אספקט שנקרא לו כאן, לשם באמת ההכללה, סוג של חמלה עצמית, כלומר סוג של תמיכה, הכרה בזה שאני יושבת כאן כרגע, בזה שיש פה רגע משמעותי, גם אם הוא רגע מאוד מאוד נראה לנו ככה רגיל. אז חמלה עצמית, מיינדפולנס היא הבסיס שלה, היכולת שלנו לדעת מה עובר עלינו בכל רגע נתון. על המיינדפולנס יושבים עוד שני אספקטים. אחד, הטון שבו אני פוגשת את החוויה, כשהטון של חמלה עצמית הוא טון של נעימות או ידידותיות, בניגוד לאיזה טון? קשיחות, ביקורתיות, אכזריות אפילו, אז הטון. והאספקט האחרון זה האנושיות המשותפת אל מול הבידוד. כלומר, חמלה עצמית בהגדרות האלה של נף ובשאלון שלה, היא שילוב של היכולת להביא קשב לרגע הנוכחי, לדעת מה עובר עליי, יחד עם הבאה של טון שיש בו ידידות, נעימות, אולי תקראו לזה פתיחות, תמיכה, ועם איזושהי הכרה במצב האנושי, באנושיות המשותפת. הייתה פה פתיחה מאוד מרגשת מבחינתי של הקדשה של המושב הזה, כן? אני חושבת שהיכולת הזאת להבין שכולנו כאן עורכים לרגע, יש בה גם איזושהי עמדה שמסייעת לנו לעבוד עם האספקט הזה של שחיקה, שבו אני בעצם מתחילה להרגיש את העולם כאפור, כמרוחק, ואנשים אחרים כמשהו שמאוד מאוד אני צריכה להימנע ממנו ולהרחיק אותו. מתי, תודה רבה לך, ואני חושבת שככה, גם אם אנחנו לא עובדים בחינוך ועם ילדים ואנשים ככה שאנחנו נותנים להם מענה, הקליאמטין שלנו, הם לא ילדים קטנים, מבחינתי זאת אמירה מאוד חשובה, ואנחנו יודעים את זה שעבודה בשותפות, עבודה מערכתית היא זאת שעושה שינויים, וככה זאת באמת חשיבה מאוד חשובה שככה
אם מישהו עובר איזה תהליך אישי, אז אנחנו נוכל לעבור את זה כקהילה, כארגון, כקהילה, אני מאחלת לנו גם כחברה. אז ככה נשאר עם המקרו הזה החשוב ככה, ובאמת נצלול כמו לאיזה הסתכלות מאוד ייחודית להוסטל ככה של עמית ושל רועי, שיש לנו הזדמנות לראות ככה מה קורה שם, ומה שהייתי רוצה ככה לשאול את עמית זה ככה, היא מנהלת את ההוסטל, אז אני רוצה שהמבט שלך יהיה מופנה לצוות, ככה רועי יספר לנו אולי דברים אחרים ככה, אבל באמת איך את חווה את הצוות שלך שהוא מתרגל? אולי גם תספרי לנו קצת ככה, איך זה עובד, כן? ואיזה איכויות יש לצוות מתרגל? בעוד משהו, רגע, ואני יודעת ש... עלייך כמנהלת, איך זה משפיע? שזה גם חשוב לנו לשמוע. אוקיי. טוב, אז אני אתחיל באמת באיזושהי אוריינטציה כללית. אני לומדת תרפיה מבוססת מיינדפולנס אצל מתי, יחד עם אנדריה. אנחנו הצוות בהוסטל מזה שנה וחצי התחלנו לתרגל מדיטציה כלילה של 10 דקות בתחילת כל ישיבת צוות, זה אומר שפעם בשבוע אנחנו יושבים לתרגול. בתוך התהליך הזה גילינו כל מיני דברים מאוד מאוד מעניינים שהשפיעו כמובן על החיים האישיים של הצוות, על החיים של הבית והחיים של הדיירים ביום יום. אני הייתי אבל רוצה קודם להתמקד באמת ברעיון הכללי שאני חושבת ש בזכותו החלטתי, בחרתי להכניס את הדבר הזה לתוך הצוות. אחד האמרות אולי הראשוניות של המיינדפולנס, ככה כמו שאני נחשפתי אליו, אומר משהו מאוד משמעותי על סבל. האמרה בעצם מבוססת על האמת הראשונה של הבודה, והיא אומרת שיש סבל בחיים. אבל במובן המאוד מאוד עמוק של הרעיון הזה, שהסבל הוא לא שיבוש, הוא לא טעות בחיים שלנו, הוא לא איזה רגע שאנחנו רוצים להיפטר ממנו או לשים אותו בשוליים. הוא לגמרי בסדר במובן שהוא מה שיש לפעמים, ואנחנו מוכנים לפגוש אותו. משהו ברעיון הזה ובחיבור להוסטל קלאסי של בריאות הנפש בלב תל אביב מאוד מאוד קסם לי, כי אם אני צריכה להסתכל רגע על הצוות מהצד, עוד לפני מילים כמו שחיקה או לחץ או להחזיק אחרויות מאוד מאוד גדולות ביום יום, אנחנו עובדים עם המון המון סבל. אנחנו פוגשים אנשים במצבי חיים מאוד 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 מורכבים. אנחנו רואים המון צדק, אנחנו רואים הרבה עוני, אנחנו רואים סימפטומים לא פשוטים של תרופות, של הבחנות, אנחנו רואים משפחות מתנתקות, אנחנו רואים את הגוף לפעמים מגיב לטיפול התרופתי או למחלה וככה מזדקן בתרמת. המפגש הראשוני הזה עם היום יום של חיים בהוסטל יצר אצלי איזושהי הבנה שאנחנו צריכים להגיד על זה משהו מאוד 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 ראשוני, שבעיקר מתבטא בזה שאנחנו מוכנים לעבוד ככה. אנחנו מוכנים ממש לעבוד ככה, אנחנו מוכנים לקום בבוקר ולהיכנס להוסטל ולפגוש את מה שאנחנו פוגשים. אני חושבת שזה אולי היה הדגש הראשוני שככה היה לי חשוב להביא לצוות. אני יכולה להיזכר גם באיזה שהן תגובות מאוד אוטומטיות שכולנו מכירים של אבל מה אם לתקן ומה אם לפתור ואיך נאבק בזה ואיך נשנה את זה ועל ערוץ לפתרון. אנחנו חוקרים גם את הריצה לפתרון המון גם בעולמות היותר דינמיים מהיבטים אולי אחרים של אמפתיה והבנה שהאדם בקצב שלו יפגוש את הדרך שלו. אני חושבת שהייתה איזושהי הסכמה רדיקלית קסומה ביני לבין הצוות שלי, שאנחנו לא מתקנים כלום, שאנחנו מוכנים לפגוש את האנשים שאנחנו עובדים איתם ביום יום שלהם. בשביל להגיע לשם אנחנו כמובן התחלנו לתרגל את עצמנו, את התודעה שלנו, של הנוכחים, בתוך אנחנו מדברים על 6 מדריכים, עובד סוציאלי, מדריך ראשי ואנוכי. התחלנו באמת בתרגול מאוד מאוד בסיסי שמתמקד בנשימה, בקרקוע של הגוף, בזיהוי מחשבות כמחשבות, תחושות גוף כתחושות גוף ורגשות כרגשות. מהר מאוד, עוד לא התחלנו בכלל להיכנס לרעיונות החמלה והסבל האישי שאנחנו חווים בתוך הקופסה שאנחנו מנהלים כל אחד. עלה הכל מאוד מאוד ברור במעגלי השיתוף הקצרים שאנחנו רוכרים אחרי התרגול, אנחנו קראנו לו, קוראים לו השופט הפנימי או הקול הביקורתי הזה. אני חושבת שזה היה מרגש לשמוע את הצוות ואותי משמיעים בקול רם את החוויות שלנו ביום יום בהוסטל. זה נשמע משהו כמו אני לא מספיק טוב, זה גדול עליי, אני לא יכול, אני עייף, אני חלש, יכלתי לעשות יותר,
אני לא יודע כמה זמן אני עוד יוכל לעשות את זה, אני לא מצליח להיות אמפתי לדיירים, אוי זה כל ביקורתי מאוד מאוד נפוץ, אני לא מצליח להיות מספיק אמפתי לדיירים, אני לא מספיק רגיש, לא הייתי סבלני כלפי הדיירים, איך אמרתי את זה? איך... ואכלנו לשמוע ממש ביחד את הדבר הזה מתהווה, ממש ממש להרגיש אותו, ולא תיקנו אותו. זאת אומרת, הרעיון היה לאפשר לדבר הזה להיות ולשמוע איך אנחנו מדברים על עצמנו ביום יום בהוסטל ובטח בחיים האישיים. אני עוד אציין שרוב רוב המדריכים אצלי בהוסטל הם סטודנטים. הקול הזה מאוד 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 נפוץ גם בתקופות מבחנים ובחיים האישיים שלהם, ואיך אני מאזן בין המבחן לבין ההוסטל לבין אני חושבת שזה היה הרגע הראשון שהבנתי שמשהו קורה לצוות. אחד המיומנויות המאוד מעניינות במעגלי שיתוף של מיינדפולנס לעומת אולי דינמיקות קבוצתיות שאנחנו מכירים מבתי הספר לעבודה סוציאלית, אנחנו פחות התמקדנו ביחסים, זה מה שאת מרגישה, אז אני מתחברת למה שאת מרגישה ואני רוצה להגיב. פחות התעסקנו בזה, התאמנו ברעיון מאוד מאוד פשוט להקשיב, ממש להקשיב, ואז אולי להגיד מה זה מעלה בי ברגע ההווה לאור מה שהמדריך לצידי אמר. לאט לאט אנחנו הצלחנו לתת ממש שמות, יש לי כמה שמות בראש של השופטים הפנימיים של הצוות שלי ובטח של השופטת הפנימית היקרה שלי. אנחנו מעלים אותם, אנחנו יודעים להנחיח אותם כבר מעבר לישיבות צוות, זה בא לידי ביטוי בהדרכות האישיות עם המתאם טיפול, במפגשים איתי. אנחנו יכולים כבר לזהות בתוך היום יום מתי השופט הזה בא. ובעצם מה שקורה בפועל זה שגם ככה היה יום קשה, והיה איזה אירוע, והיה לחץ, והיה את כל הדברים האלה ממש, היה סבל, היה מפגש עם לא נעים בתוך ההוסטל, ואז באים גם השופטים של הצוות ושל הדיירים ושלי, והם נכנסים גם הם לתוך הבית, וכולם ביחד מאוד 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 לא מוכנים לקבל את מה שיש. אסף התחיל את ההרצאה נורא נורא יפה, ניסה ככה לסכם איזה משפט כללי, להתווכח עם החיים. המון ויכוחים עם החיים. אני חושבת שעם הזמן אולי זו האיכות המרכזית שעוברת כחוט השני לאורך העבודה התרגולית שלנו כצוות, וזו חוויה של סנגה, של קהילה. נוצר איזה משפחה קטנה של אנשים שבאים לעזור לאנשים אחרים, ויש לנו מתוך הלימוד הזה ומתוך התרגול המשותף הזה, מי שהיה פעם נוכח באיזושהי קבוצת תרגול, נוצרת אינטימיות מאוד מאוד ייחודית בקבוצות מהסוג הזה. אז אני חושבת שעוד מימד מאוד מאוד חשוב שאני אגיד על הצוות, שבעיניי אולי הוא המרכזי למניעת שחיקה או עייפות, וזה אנחנו ביחד, יש איזושהי ערבות הדדית ושפה משותפת. היכולת שלנו לפתור קונפליקטים בתוך הצוות מאוד מאוד השתפרה לאור התרגול, כי אנחנו מנסים בתרגול קצת להתרחק מהרעיון של אני מאמין שהדרך הזאת הכי נכונה לדייר. אנחנו מנסים להתנסח קצת אני שם לב שאתה מעלה שזה הפתרון לדייר, אני ככה שם לב שיש לי דופק מהיר ומשהו לא נוח לי בגוף. אנחנו לוקחים יותר אחריות על מה שאנחנו מרגישים לאור מה שקורה בבית, וטיפה פחות מחליטים שזה נכון, ואם אני אצעק את זה מספיק חזק או יגיד את זה מספיק אינטליגנטי או יתנסח מספיק יפה, אני כנראה אצליח לשכנע את כל הצוות בצדקתי. אני חושבת שגם פתרון הקונפליקטים שלנו מאוד מאוד השתפר בעקבות הדבר הזה. מה עוד אומר לכם? אז המפגש עם הסבל, אני חושבת שהקהילתיות, הדבר השלישי שאולי באמת נעוץ ברעיון של העבודה היפה שעשינו, שהצוות שלי עשה סביב השופטים הפנימיים שלהם, זה עבודה באמת עם חמלה. אנחנו, זה נאמר פה בככה הרבה מאוד דרכים, אנחנו רוצים בעצם לא רק לשים לב למה שקורה, אלא לשים לב איך אנחנו שמים לב למה שקורה, ומה אנחנו יכולים לשים לב למה שקורה בסבלנות, בעיניים טובות, באימהות, בדאגה, בחמלה. אני חושבת שזה עוד משהו מאוד מאוד ייחודי שנוצר, והוא כבר באופן הרבה יותר ישיר משפיע על הדיירים. גם דיירים שלא מכירים את המושג הזה ולא תרגלו יום בחייהם. התרגול שלנו כצוות, כמו לאפשר לעצמנו לחוות את מה שאנחנו חווים באיזשהו טון אוהב, ולאפשר גם לצוות להגיד דברים או להביא דברים או לעשות דברים, וגם את זה לראות בטון אוהב,
אוהב ומכבד, מהר מאוד השפיע על היחס של הצוות לדיירים, ופה אני לא יודעת מחקרית, אני יכולה להגיד מהשטח, שהחוויה שלי, צוות הוסטל גלים, הדי פרסונליזציה כן ירד, יש איזשהו נינוחות מול הסבל המאוד מאוד כבד שהדייר יכול להפציר מולי וככה להכניס אותי לאיזה דרמה מאוד מאוד גדולה, או המפגש עם עם התהליכים המאוד מאוד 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 עדינים. יש משהו בחמלה שהיא כמו זורמת בצינורות של הבית ומכניסה אוויר ומכניסה רוגע ומכניסה איזושהי יכולת להתבונן על כל הדבר הזה מהצד, ממקום באמת אוהב. אני חושבת שאני יכולה להגיד שיש הקשרים מאוד מאוד מיוחדים בין הצוות לבין הדיירים, ואני מניחה, אני מקווה שזה גם בעקבות הדבר הזה. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד, הצוות שלי כן שחוק, ואנחנו מתעייפים המון, וקשה לנו לפעמים. ויש לפעמים רגעים של דפרסונליזציה, ויש רגעים שאנחנו לא מדייקים את היחס שלנו כלפי הדיירים, ויש שחיקה. יש את הדבר הזה, אמת ראשונה, יש. אני חושבת שאנחנו יותר מיומנים, אני אגיד בצניעות, לקבל גם את זה. זה ממש בסדר. זה עבודה קשה. לא עשינו שום דבר רע, הם לא עשו, אין פה אשמים, אין פה נכון או לא נכון. אנחנו פוגשים הרבה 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 מהכל, והנפש מגיבה על זה. ואנחנו גם על זה מנסים, כמו להגיד, גם השחיקה זה עוד משהו, עוד איזושהי מחשבה, עוד איזושהי תחושת גוף, עוד איזשהו רגש שעולה, שפס תקל עליו, אולי לתת לו שם, ואולי גם אותו לכבד, לראות מה הוא מנסה ללמד אותנו, אולי זה הדרך שלנו להגיד, רגע, או אני צריך יותר מזה, או אני צריך פחות מזה. אנחנו מדברים גם המון שבחמלה יש גם איזשהו ניסיון באמת לעזור, לעשות איזשהו מעשה. אני חושבת שהסימפטומים של השחיקה הם יכולים גם לעבוד כמו, ברגע שאני אוכל להסתכל עליהם ולקבל אותם כעוד משהו שקורה באוסטל וכנראה בכלל, זה יכול לתת לנו עוד איזשהו סימן לעוד עבודה, לעוד העמקה של כל אחד ואחד מאנשי הצוות ושל המפגש שלנו עם הבית. אני חושבת שזה פחות או יותר. מרגש מאוד, ככה, אני חושבת שהייתה טעימה מדהימה, ככה, מיקרוסקופית כזאת, ככה, למה שככה, באמת, עמית והצוות שלה מובילים. אני באמת חושבת שבאומץ רב, ונוכחתי פעם, ככה, היינו באיזה מפגש לימודי, ככה, ביחד, ואפשר להרגיש את האיכות של הצוות בהחלט. וככה, עמי, המנהלת החשובה, ככה, הכי, הכי חשוב לנו זה, נכון, אנחנו אמרנו, evidence-based person, אנחנו רוצים לשמוע איך זה, ורואי, ככה, אני אשמח שתגיד מהחוויה שלך, ככה, עובד בתוך ההוסטל, וחוויה של התרגול, איך אתה חווה את זה, והאם באמת הוא בא לעזור לך, התרגול הזה, ברגעי משבר, ברגעי שגרה, ככה, איך זה בא לידי ביטוי? תודה. אוקיי. קודם כל אני אתחיל בזה שכשהתחלנו לתרגל לפני שנה וחצי, עמית ככה הביא את המיינדפולנס והייתי סקפטי, כלומר שמעתי, לא פגשתי את זה כל כך ברמה אישית, והתחלנו לתרגל בישיבות, בהתחלה זה היה רק בישיבות צוות, ולאט לאט שמתי לב איך בחיים האישיים שלי אני מחפש את זה ככה יותר ויותר, כאיזה מקום שמאפשר מרחב לפגוש את עצמי, לחוויות שלי, לתחושות שלי, גם בחיים האישיים, ובעיקר בהוסטל עצמו. וזה העלה לי ככה מחשבה לפני שבועיים בערך, יום עבודה רגיל, ופתאום מתחיל להרגיש את התשישות, קצת חוסר אנרגיה, בא ללכת הביתה לישון, ובמקום זה אני נכנס למשרד, סוגר את הדלת, יושב 10 דקות, פוגש את מה שקורה אצלי עכשיו, ויוצא, לא כמו חדש, אבל עם איזו אנרגיה כזאת מיוחדת אפילו, ואני חושב שכמו שעמית ציינה כמה וכמה פעמים, זה גם נותן את המרחב לצוות בינו לבין עצמו, לייצר משהו שהוא ביחד, של שייכות, של מקום אמיתי לכל אחד ואחד, לתחושות שלו, לרגשות שלו, למחשבות שלו.
זה הדבר העיקרי שזה מייצר בעיניי. אולי איך באמת הדיירים מגיבים לצוות מתרגל? יש איזה אמירות? כן, יש המון אמירות. זה חשוב ככה לשמוע, נכון? אנחנו היום עסוקים בנו, וזה בסדר. כאילו, כי אנחנו, רוב החיים שלנו ונתינה, זה חשוב ככה, אבל חשוב לי לשמוע ככה איך הם רואים אתכם, או איך הם מתייחסים לתרגול מיינדפולנס. כן, בהחלט. אז כמו שאני הייתי סקפטי, כשעמית הביאה את זה, הדיירים היו עוד יותר סקפטיים, וככה גם מבטים של מה הם עושים פה. חלק מהדיירים חושבים שזה מין דת כזאת, ולא, לא, אנחנו יהודים, זה לא מתאים לנו. אבל לאט לאט ככל שהם רואים את הצוות יושב ומתרגל את זה, הם גם רוצים. יש לנו קבוצה שאני מעביר עם עוד מתנדבת שמתרגלת עם מתי, איילה. כבר 21 שבועות, קבוצה לצוות ולדיירים. כלומר, היא מתנהלת ביחד, שזה משהו קצת שונה מהנושא שלנו היום, של השחיקה, אבל זה בהחלט מאפשר מפגש מסוג אחר. ואני יכול להגיד שלא כל הדיירים, ברור שלא, אבל חלק מהדיירים מתחילים לגלות בזה עניין, להשתתף יותר ויותר בקבוצה שאנחנו מעבירים, ולשאול שאלות על זה, לחקור את זה, מעניין אותם לשמוע מה זה, מה זה עושה, אם זה יכול לעזור לי עם החרדות שלי, וכל מיני כאלה, ורואים שיש יותר ויותר עניין, ואנחנו מקווים שזה ייכנס עוד יותר לצינורות של ההוסטל. תודה רבה לך, תודה. ואחרונה חביבה, לפני שככה אולי נפתח ככה על מחשבות, שאלות של הפאנל, זאת הילד, שהייתה לנו שיחה מעניינת ככה על ההשקפה שלך, ככה לגבי, איך אמרת, הסתכלות על תופעת השחיקה בדרך אחרת. אמרת לי ככה ששחיקה כתופעה שהיא לא פרטית של עובד מסוים, היא תופעה שמתרחשת במרחב הבין אישי, ובאמת נשמח לשמוע. אני מאוד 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 מתרגשת, ושמחה שהזמנתם אותי, ותודה רבה להספרה על הארגון של היום החשוב הזה, שתורם עוד צעד לחיבור בין שני העולמות, שלדעתי השותפות זה משהו שגם עולם השיקום יכול מאוד להרוויח, וגם עולם תרגול המיינדפולנס יכול להרוויח מהפרקטיקה והעשייה השיקומית. אני אקרא, כי אני מתרגשת, ומדי פעם אני ירחיב ככה בעל פה. אז ככה. אני רוצה להציע לנו להסתכל על שחיקה לא כתופעה פרטית של אדם פרטי, אלא כתופעה שמתרחשת בתוך מרחב בין אישי. זה מאוד נכון שהביטויים שלה יכולים להיות מאוד אישיים, כאילו עייפות פיזית, תחושות פיזיות של כאב בגוף מסוים, רגשות שאדם מסוים מרגיש, מחשבות שאדם מסוים חושב, אבל התופעה עצמה היא לא רק פרטית, אלא גם התרחשות בתוך מרחב שיקומי בין אישי. כשאנחנו עובדים עם אנשים, מקבלי השירותים שלנו המתמודדים, הם מגיעים אלינו הרבה פעמים כשהם עצמם חווים שחיקה עמוקה בחיים שלהם. הם שחוקים מהחולי, הם שחוקים מהפחד שהמשבר יחזור, הם שחוקים מהתמודדות עם סטיגמה וסטיגמה עצמית, וגם לצערי הרב הם שחוקים מההתחלה וסיום של קשרים טיפוליים ושיקומיים. הרבה פעמים אנחנו מגיעים אליהם למרחב הבין אישי הזה בלב פתוח, אנחנו מביאים איתנו תקווה ואנחנו מביאים איתנו אופטימיות ואמונה, אמונה ביכולת להשתנות, ובתוך השותפות שאנחנו יוצרים עם מקבלי השירותים שלנו יש את הדברים האלה, יש אופטימיות ויש תקווה, אבל יש גם פחד ויש גם דאגה ויש גם שחיקה, ובהקשר הזה שחיקה זה לא דבר אישי, אלא זה משהו שפשוט נמצא שם בתוך הקשר כבר מההתחלה שלו. וגם זה עובד לכיוון השני, כשמטפל חווה שחיקה הוא מביא אותה אל הקשר, וזה נראה הרבה פעמים כשהמטפל מחליט מראש מה אפשרי או מה לא אפשרי למטופל מסוים מבלי לבדוק את זה איתו, או שבתוך המפגש הוא יחווה חוסר שקט, חוסר סבלנות, הוא לא יהיה ממש קשוב, הוא פשוט יהיה קצר רוח, שזה ביטוי כזה שיש לנו בעברית שמאוד יפה מתאר את החוויה. ובמקרים כאלה באמת למקבל השירות יהיה קושי להתגייס לשותפות הטיפולית ולקחת בחלק פעיל.
וזה יהיה הביטוי של שחיקה שנובעת מהמטפל אל המטופל. עכשיו, ברגע שאנחנו מפסיקים להתייחס לשחיקה כאל חוויה אישית, נפתח למעשה מרחב של התבוננות. ראשית, נעשה לנו ברור ששחיקה היא דבר שיש להתייחס אליו הרבה לפני שהוא נוכח ונאמר. יש להתחיל לעבוד על ההתמודדות עם שחיקה כבר בתחילת הדרך המקצועית. ולא כשהעובדים באים ואומרים לנו שהם מרגישים עייפים במקרה הטוב, או שאנחנו מגלים שהעבודה שלהם לא עומדת בציפיות, במקרה הפחות טוב. זה מאוד דומה לדרך שבה אנחנו דואגים שהעובדים שלנו יקבלו הדרכה מקצועית, עוד לפני שהם אומרים לנו שהם לא יודעים מה לעשות אם מקבל שירות בסיטואציה כזו או אחרת. אנחנו יכולים לתת איזשהו מענה לפוטנציאל של השחיקה עוד לפני שהוא פוגע בקשר. ועוד משהו, וזו נקודה לדעתי מאוד מאוד חשובה ומשמעותית, ברגע שאנחנו נתחיל להתייחס לשחיקה כתופעה שהיא לא אישית, אנחנו מסירים מעליה שכבות נוספות של אשמה ושל בושה, שהרבה פעמים מונעות מאיתנו להתייחס אליה. זה לא ענת, סתם דוגמה, העובדת הסוציאלית שעובדת כבר 3 שנים בדיור מוגן והיא שחוקה. זו תופעה שנקראת שחיקה, והיא קיימת בכל הקשרים הטיפוליים והשיקומיים, והיא דורשת התייחסות. כמו שפוטנציאל התקווה קיים בכל קשר, כמו שפוטנציאל השותפות קיים בכל קשר בתחילתו, כך גם פוטנציאל השחיקה. וכמו שהדרכה מקצועית מעצימה את פוטנציאל התקווה והשותפות, תרגול מיינדפולנס יכול לצמצם את פוטנציאל השחיקה. ואם ככה דיברנו היום על פטרישיה דיגן, אז אני תמיד אוהבת להשתמש בדימוי שלה. היא מתייחסת לתהליכי שיקום והחלמה כתהליכים בהם האדם בונה גשר בינו לבין המשפחה שלו, למקום העבודה שלו, לקהילה שבה הוא חי. ואני רוצה להציע להתייחס לתרגול מיינדפולנס גם כגשר, גשר בין האדם המתרגל לבין עצמו. גשר פנימי שמחבר בין חוויות פיזיות לחוויות נפשיות. בין החוויה הפנימית של המטפל לחוויה שנראית החוצה אל העולם. וככל שאנחנו מפתחים את הקשב הפנימי הזה, ככל שאני בחוויה לומדת לפתח את הקשב הפנימי הזה לחוויה הפנימית שלי, אני יכולה להיות יותר נוכחת ויותר קשובה. הנוכחות שלי יותר מלאה. בעצם ככל שאני מכירה את עצמי יותר, ואני גם מכירה את תחושות הגוף שלי במצבים של לחץ. אני יודעת שכשאני בחוסר שקט או שאני בלחץ, אז זה מתבטא בתחושות בעורף, מתבטא בתחושות בגב, מתבטא בדפוסי חשיבה מסוימים. ככל שאני מכירה את זה יותר, אני יכולה לעבוד עם זה יותר. ואני יכולה גם להיות נוכחת יותר בתהליכים האלה שאני רוצה לאפשר לאדם האחר. לאדם שאני עובדת איתו. ההיכרות שלי עם האדם שאני עוזרת לי להיות יותר נוכחת בתהליכי העמקה והיכרות של מקבל השירות שלי עם עצמו. ואני חושבת שזה משהו שאנחנו מאוד רוצים להשיג בתהליכים של טיפול ושיקום. זה שהאדם ילמד להכיר את עצמו בדרכים נוספות, מעבר להיכרות שלו עם עצמו כאדם שמתמודד עם איזושהי מגבלה נפשית. בתוך התהליך המתמשך של התרגול אנחנו עדים לתובנות ותבונות רבות ששמענו עליהם ממש ממש בהרצאה ובדברים שאתם אמרתם, אבל אני רוצה להתמקד בדבר אחד מרכזי וחשוב. תהליך ההיכרות המתמשך שלנו עם עצמנו בכל רגע ורגע דרך התרגול יוצר אצלנו באופן עמוק וחווייתי את ההבנה ששום דבר הוא לא קבוע. אוקיי? כשאנחנו מפתחים את היכולת לשים לב לזה שהחוויות שלנו כל הזמן משתנות, ששום דבר הוא לא קבוע, אנחנו בעצם מפתחים את תשומת הלב שלנו להיבטים של השתנות ושל אי ידיעה, שבעצם זה ממש יכול לחוות כאיזשהו נוגדן לחוויות של קיפאון ושל קביעות ושל ידיעה מראש שמאפיינים כל כך מצב תודעתי של שחיקה. ההיכרות שלנו עם ההיבטים האלה של אי ידיעה, בחיינו יש שם מבטאים איזשהו פוטנציאל אדיר ליצירתיות, למשחקיות, לסקרנות ולכלילות, וכל אלה כל כך נחוצים לנו כשאנחנו עובדים עם אנשים בתהליכי שיקום והחלמה. אי הידיעה היא מאוד מאוד מעניינת,
כי אנחנו חיים בעולם ואנחנו, יש לנו הסבר על איך דברים קורים ולמה הם קורים, והרבה פעמים גם במצבים של שחיקה ושל עומס, משהו בהסתכלות שלנו על העולם מאוד מאוד מצטמצם ונסגר. אני אוהבת תמיד להשתמש בדוגמה של הסיפור של הקוסם מארץ עוץ, נכון? שהדחליל רצה מוח, וכאילו כל החוויה שלו הייתה זה שאני חייב מוח, אני חייב מוח, ומרוב שהוא היה סגור בתוך הדבר הזה, הוא לא ראה את כל התהליך שבעצם הוא חכם ויש לו והוא עוזר, ועד שלא אמרו לו את זה. אני חושבת שהתרגול מאפשר לנו לחוות את החיים בצורה יותר פתוחה. ואז אם אני חווה בגוף שלי ובהרגשה שלי תחושה של עומס ושל לחץ ושל משהו נסגר, אני יודעת גם שיש משהו מאוד פתוח, אוקיי? ושהתחושה הזאת של העומס והלחץ זה משהו שיש לו התחלה ויש לו סוף. אגב, באותה נשימה גם תחושה של סיפוק ועונג יש לה התחלה ויש לה סוף. בואו, לא נתבלבל. בשונה מהחוויה האינדיבידואלית, המאפיינת כל כך את העידן המודרני שאנחנו חיים בו, אני חושבת שמיינדפולנס כדאי ורצוי לתרגל ביחד כקבוצה, או כמו שאתם מתרגלים בהוסטל בסנגה, בעצם בקהילה. התרגול בקבוצה מבטא ראשית את ההבנה שאני ככה מאוד חותרת להעביר אותה דרך הדיבור שלי, שזו לא בעיה אישית, שזה לא משהו של אדם מסוים או של עובד מסוים, אלא עניין מערכתי. והתרגול המשותף מעמיק את השותפות ואת הקרבה בין העובדים. וזה אולי יישמע, בעצם זה לא יישמע מוזר, כי אתם כבר דיברתם על זה וסיפרתם את זה, אבל כשיושבים ביחד בשקט, נעשים מאוד קרובים אחד לשני. אולי אפילו יותר, אולי, מי שמדברים. דרך התרגול המשותף אנחנו יכולים ללמוד אחד מהשני, אנחנו יכולים לתרום מהחוויות השונות של העובדים המתרגלים. ולסיום, אני נורא שמחתי לשמוע שיש לכם קבוצות משותפות לכם ולדיירים בהוסטל, כי אני חושבת שזה המקום, זה החזון האישי שלי וזה המקום שאנחנו יכולים לכוון אליו, שתהיה קבוצה משותפת בין מקבלי שירות ונותני שירות, שיהיה מרחב, הסנגה בעצם, תהיה מרחב שבו אנשים נפגשים, ולא מטפלים ומטופלים, לא אנשי שיקום ומשתקמים, פשוט אנשים. ולכל אדם יש מסע של סבל, גדול יותר או גדול פחות, וכולם מתכנסים ביחד, לשעה אחת של תרגול משותף, בשקט, לשעה של חיבור פנימה אל הגוף, אל הנשימה שנוכחת תמיד, אל החוכמה הפנימית העמוקה, ואל החמלה. בהקשר זה מיינדפולנס הוא לא רק התערבות שנכנסת לשירות שיקום, אלא הוא הלך רוח, הוא תפיסה שיקומית. ובשירותי תעסוקה מסגרות יכולות להיפתח בעשר דקות של תרגול משותף, בהוסטלים ובדיורים מוגנים, ישיבות כמו ששמענו כאן יכולים להיפתח בתרגול משותף. אני חושבת שטקסטים שעוסקים בפרקטיקה של תרגול מיינדפולנס וברוח שהתרגול הזה מביא איתו יכולים להיות נגישים למקבלי שירות ולנותני שירות. עצירה וירידה מהטייס האוטומטי יכולה להפוך לערך שיקומי, והיכרות וחשיפה עם העולם הפנימי יכולה להפוך למטרה. אני רוצה רק ככה, גם אני בדרך לפה, הגעתי לפה באיחור, ממש משפט אחרון לסיום, שמעתי על אשת הנשיא שנפטרה, ואני חושבת שבשם שלה היא מגלמת משהו, איזושהי התחלה של קצה חוט של מענה לאיך מתמודדים עם שחיקה. נחמה. איילת, תודה רבה לך, באמת תודה רבה. וואו, אני אם בתרגול עלתה בי גאווה, עכשיו אני מרגישה עוד יותר ככה, באמת חיבורים מרגשים, אמיצים, ככה, באמת השאלה שלנו זה האם השיקום יכול להתיידד עם תרגול מיינדפולנס, ומה אנחנו יכולים להרוויח, ואנחנו שמענו ככה רבות לפחות למה שזה יכול לעזור לצוותים ולארגונים עצמם. נשאר לנו עוד רבע שעה ככה לשאלות, מחשבות, אבל הייתי רוצה לכוון אתכם לא רק שאלות עברה או שאלות של התעניינות הן שאלות חשובות, אבל
אפילו גם לשתף אותנו מה התעורר אצלכם תוך כדי או במהלך היום הזה. עם איזה ככה, עם איזה אורחים ליוו אתכם במהלך היום הזה, נעימים, פחות נעימים, ככה, ונוכל גם ככה להפנות את השיתופים או את השאלות לחברי לכל אחד מחברי הפאנל או ככה באופן כללי. אוקיי. טוב, אז מה שרציתי לשאול מתחבר ממש למשפט הכמעט אחרון שאמרת, שאלת שאלה שאמרה בעצם אם השיקום, עולם השיקום יכול להתחבר למיינדפולנס, ואני הייתי שמחה דווקא לשאול את מתי, אני לא הרבה זמן בעולם השיקום, שלפני דווקא באתי מתחום החינוך, ושם איפשהו לי זה נראה או מרגיש לי, כי עוד לא היה מיינדפולנס אז בתודעה, מתחבר יותר בקלות. בעולם השיקום יש, לפחות איך שאני למדתי את זה עד עכשיו, יש משהו מאוד סכמטי מול גורמים כמו משרד הבריאות, מול איזשהו תהליך, איזשהו קריטריונים שמשתקם, שמתמודד אמור לעבור ולענות עליהם כדי לקבל את מה שהוא זכאי לו. והשאלה באמת, זאת שאלה גדולה, והייתי שמחה לשמוע אם יש איזשהו קצה קצהו של, של חוט, של תשובה, שנוכל לקחת איתנו מכאן ולהתחיל, מעבר לזה שהצוות ברור שזה יעשה לו נפלאות וזה יקרין על הדיירים, אבל איך באמת עושים את החיבור הזה, איך מתחילים כאילו לחבר בין שני הדברים? קטונתי לענות לדבר כזה, אני באמת חושבת, אבל אני כן נענה מהניסיון שלי במערכות אחרות. אז מראש אומרת שאתם המומחים בעיניי, אין לי יותר יכולת לענות לזה משאלך. במערכות גדולות כיום, אחד הדברים שאני יכולה להגיד לכם זה שיש פתיחות עצומה לנושא הזה. אני אישית באמת מרגישה לפעמים כמו מין נווד נודד עם הדבר המשונה הזה, אני עוברת ממשרד הביטחון למשרד הרווחה למשרד החינוך, כלומר אני חושבת שיש פתיחות מאוד מאוד גדולה היום. אז מבחינת השאלה איך מכניסים דברים, אני שוב חוזרת על מה שמעניין ומקסים בעיניי ששמענו פה מכולנו, וזה המילה המערכתי. אני חושבת שזאת שאלה שבאמת אתם צריכים לדון בה ולחשוב. לגבי מתמודדים, כל אדם הוא עולם. אני לא נעים לי, אני כמו מרגישה שאני אקלקל משהו, ואני מעדיפה שנהיה אחראים מאשר שנהיה מכלילים. אני לא חושבת שלכל מצב נפשי מיינדפולנס הוא נכון. אני חושבת שזה דורש מיומנות אדירה להתאים את התרגול לאוכלוסיות מתמודדות, ולכן אחד הדברים היפים זה באמת דו שיח בין אנשים עם ניסיון בשדה מסוים לבין אנשים שמגיעים עם ניסיון בתחום. ואני יכולה להגיד מעדות לתהליך של עמית ועקיפים גם אליך, שהשאלות ושל הרבה תלמידים אחרים, יש לנו אנשים שעובדים בתוך בתי חולים פסיכיאטרים, יש אנשים שעובדים בתוך מסגרות חינוכיות עם ילדים שהם מאוד מתקשים, כלומר אתם ראיתם פה משהו שהוא נראה מאוד פשוט, זה לא נראה ככה במציאות. יש המון יישומים כרגע, יש הרבה מחקר שמלווה יישומים כאלה. אני הייתי בסדנה בינלאומית לפני שבועיים לא יודעת, באוניברסיטה העברית, ואחת מהדוברות, זו הייתה קבוצה קטנה, הייתה מישהי שעוסקת בשיקום פגיעות, שאנשים עם פגיעות במוח. והיא גם שאלה את השאלות, והיא ממש מכניסה את התרגול. אני מאוד בעד ללוות במחקר דברים, כדי שזה לא יהיה אמונה, אלא שבאמת אפשר יהיה לראות, ועמית לא תיארה את זה, אבל אצלכם בהוסטל גם יש מאמץ מאוד גדול, של ליווי מחקרי. אז יש המון תשובות, אבל אל תמעיטו בערך הדבר הפשוט הזה כביכול של צוות מתרגל. דבר ראשון, לפני שאנחנו מנסים ליישם עם אנשים אחרים, אנחנו השדה בסופו של עניין. אז מקווה שזו התחלה של תשובה, ויש לה דלי למה משפט אחד שאני אוהבת ככה להגיד, ואני אגיד אותו, וזה never give up. כי קל זה לא צריך להיות, זה לא חייב להיות, אוקיי? Okay? Never give up.
מתי, תודה רבה לך. תודה. עוד שאלות, מחשבות? אני מודה לאיילת, כי באיזשהו מקום היא הרגיעה אותי. אני באה מחוויה של אימא, שהבן שלי נמצא במסגרת הוסטל, ואין שם קשיבות, ואין שם אכפתיות, ושותפות. שלושת הערכים האלה של המיינדפולנס, שהם צריכים להתרגם בצורה אחרת, במקום אחר, לא לכולם זה מתאים הסטנדרט. ולכן ברגע שהיא דיברה על המרחב ועל המערכתיות, זה בדיוק, על זה צריך לעבוד, ועל זה אפשר לעבוד מלכתחילה, לבנות את אותו מרחב שהצוות, אפילו אם הוא בא רק לשנה, ונכון שיש חילופין ואז אי אפשר, אבל הערכים של אכפתיות, של קשיבות, להקשיב למיוחד והשותפות, ומה שרועי סיפר על הקבוצה המשותפת מאוד מאוד הרגיע אותי, כי ברגע שעושים את זה לבד בחדר הסגור, ואני הייתי עדה לכל מיני דברים מיוחדים רק לצוות, נכון שאחר כך זה אולי ישמש גם למתמודדים, אבל השותפות יש לה כוח אדיר, ולכל אחד צריך לעשות את זה לפי היכולות שלו. אז תודה לכולם. אסתי וייסברג, סוקרי איכות, יוזמה דרך הלב. חשוב שתדעו את זה, שמשרד הבריאות יצא עם תוכנית לאומית למניעת שחיקה בעובדי משרד הבריאות. יש תוכנית, יש ארגז כלים, תיכנסו לאתר של משרד הבריאות, תראו את זה, זה מאוד יפה, ואני חושבת שזה פתח, אני מבינה שהמנכ״ל לקח את זה כמשימה מאוד חשובה, ואני חושבת שזה פתח מצוין גם לעולם שלנו, של השיקום בבריאות הנפש. לא סתם היה יום עיון של שחיקה, של איספרה, ולא סתם היום הזה. זאת אומרת, יש פה איזושהי התכווננות וסוף כל סוף פתיחות, גם עם ארגון הבריאות העולמי, שהכיר בשחיקה. אנחנו יודעים את זה כבר הרבה מאוד שנים, אבל סוף כל סוף זה הגיע. ובעצם אתם מתחילים להבין שכל הגורמים מסביב הארגונים הולכים לכיוון הזה. אז מתחילה פתיחות וצריך לדבר על זה יותר ויותר. ואם זה מיינדפולנס, ואם זה דברים אחרים שקורים בארגז הכלים שמשרד הבריאות מציע, אני חושבת שזה הזמן לדבר ולעשות. לא מיינדפולנס, משהו אחר, אבל שימו לב לזה, זה מתרחש כרגע. איספרה לא סתם מביאים את זה, איספרה הוא איגוד שמביא את התורה מהעולם, ואנחנו צריכים להקשיב לה ולהיות קשובים. ולהתחיל לדבר על זה, לדבר על זה בכל המסגרות שאנחנו נמצאים. אנחנו בסקרים שלנו מדברים המון המון על שותפות. מי שנוכח בסקרים שלנו יודעים, הנושא של בחירה ושותפות ולהקשיב. אז זה הזמן להתגייס, ואני מציעה לכם, תיכנסו ותקראו את החומר שהם פרסמו, ואני חושבת שסוף כל סוף יש תקווה. תודה רבה לך. אני רוצה לשאול מהכיוון של ההכשרה, ההדרכה, איך נכנסים לעולם הזה, למי שלא נמצא בו, שלא התנסה, שלא למד ורוצה נגיד לקחת משהו מזה כבר ליום יום, איך הייתם מציעים את הבייבי סטפ, הצעדים הראשונים? אנחנו מתכננים סדנה שנעשה ביחד עם, בשיתוף פעולה עם מכון מודע, בסדר? זה סדנת MBSR, הוא לא, נסף לא כל כך דיבר על MBSR, התערבות שנקראת Mindfulness Based Stress Reduction, זה התערבות מאוד מאוד ותיקה שג'ון קבט-זין שהוזכר כאן, הוא בעצמו פיתח את זה עם, על מטופלים בבית חולים שמתמודדים עם כאב, וההתערבות הזאת קיבלה איזשהו מבנה של 8-9 מפגשים בעצם, ובעצם ההתערבות הזאת הפכה למרכז מחקרי משנות ה-80 ועד היום, כי זה התערבות מובנית וקל לדעת מתי מתחילה ומתי נגמרת, ויש המון המון מחקר על ההתערבות הזאת. את ההתערבות הזאת מכון מודע אימץ
והביא את האנשים הנכונים מאנגליה כדי להכשיר פה מדריכים, ואת ההתערבות הזאת אנחנו רוצים גם כן להנגיש לכם, לקהל של השיקום, ואנחנו נעשה את זה אחרי החגים, אחרי אוקטובר, נפרסם את המידע, בסדר? ואנחנו נשמח מאוד שתהיה הרשמה, ונעשה כמה שצריך, כאילו אם יש ביקוש ליותר מסדנה אחת, נעשה יותר. אולי אני אגיד גם משהו ככה, היום אני אוהבת לתת קרדיטים, אני חושבת שהיחסים שלי עם הסביבה שככה, כל מה שאני הוא שייך לה, וכל מה ששייך בחוץ הוא כנראה גם אני חלק ממנו, אז כאילו הטיפ, אתה זוכר אורן, הטיפ שנתת לי בהתחלה ככה, שאלתי את אורן איך מתחילים, ככה מי זאת ששאלה את, ואז הוא אמר לי, בהיכרות אישית, בתרגול אישית, אז הצטרפתי לקבוצה של מדיטציה, והתחלתי לחוות את הדבר הזה, ואז חשבתי אם אני רוצה להביא את זה לחלק המקצועי שלי, אבל קודם כל נראה לי שאם מישהו רוצה לראות אם הדבר הזה הוא מדבר אליו, אז קודם כל להתנסות באופן אישי, ולא פעם פעמיים אלא ככה לעשות איזו התנסות שיכולה לתת איזה סוג של טעימה של האם זה נכון לי, כי לא לכל אחד זה יכול להיות נכון, והאם זה נכון לי לחבר את זה לעבודה. אז כאילו נראה לי שזה ככה, לקרוא גם זה חשוב, אבל התרגול הוא הדבר שבאמת נותן את הטעימה האמיתית. שאלה אחרונה של מקס, כן. בהחלט. לא, זה דורש הנחיה. כן, להתחיל זה דורש הנחיה, זה דורך קבוצה, זה דורש מורים, בהחלט ככה. זה מאוד קשה, יש אפליקציות שאפשר להשתמש, אבל זה מאוד קשה להתחיל לבד, ואנחנו יודעים, לעשות שינויים לבד זה מאוד קשה. הרבה פעמים אנחנו ככה, והשיתופים שקורים בקבוצות ובלמידה משותפת הוא משמעותי ביותר. קצר, ומקס וסילביה וסיימת. אני רוצה להגיד עוד משהו שדורש מהחוויה שלי. אני התחלתי לתרגל שהייתי כבר אימא לשני ילדים, כאילו כשהחיים שלי כבר היו מלאים ועמוסים ועבדתי והכל. זה דורש גם הרבה רכות. אני מרגישה שאנחנו חיים בחברה כזאת של יאללה, לקחתי את זה, אני עושה את זה, אני נכנס בזה. ואין מה לעשות, התרגול הזה דורש זמן, בהתחלה זה נראה כמו עוד משהו שמכניסים ללוז, ואני תמיד אומרת לאנשים, תכניסו את זה ללוז ברכות. הכוונה היא נורא נורא חשובה, הכוונה לתרגל היא חשובה, וגם אם רציתי לתרגל, אבל קמתי בבוקר, והבת שלי באה, ולא הספקתי, ולא זה, אז לא להגיד אוקיי, אז לא שווה, יש עוד יום, והכוונה נשארת, ולהתחבר שוב לכוונה. ולשבת שוב, ובאמת למצוא קבוצה, זהו, זה רק מהניסיון. לא, כדי שלא תבינו אותי לא נכון, קודם כל אני מאוד נהניתי מכל כל ההרצאות, ואני חושב גם המחשבה איך להתמודד עם המצב, כי המצב הוא נוראי. ומה ששמעתי הוא מעורר המון הערכה, כי צריך להמשיך ולמצוא פתרונות לתוך המצב. החשש שלי זה שזה מרדים. זאת אומרת, אני תמיד יש לי כשאני מתקרב למקומות של מיינדפולנס אני נרדם. וזה טוב לי, אני אוהב לישון ואני נרדם, וזה כל כך לפעמים קשה לגייס את האנשים לתהליך של שינוי, וגם להעמיד את האנשים שיש להם אחריות לקחת אחריות, שאם הם כולם יהיו רדומים מה אנחנו נעשה. אז זה התלבטות שיש לי, אבל באמת אני מאוד אהבתי מה ששמעתי, ואני חושב שזה מאוד מבורך, וזה מאוד, איך אתם תיארתם את זה, זה מאוד מעשיר את השיח לגבי איך אנחנו צריכים להתמודד עם המצב הזה הקשה, שהוא לא רק פנימי, הוא גם חיצוני, הוא בכל הצדדים, אנחנו הולכים בניגוד לכל דבר פה.
אני ממש רוצה לענות. אתם זוכרים שאמרתי לכם שאם הייתי עורכת את הסרט, הייתי מעיפה את המוזיקה הזאת? אני חושבת שזה מאוד בעייתי לפעמים, הדרך שבה מיינדפולנס מוצג, שהיא כבוד אדיר ל-MBSR ולג'ון קבט-זין. אני אצטט בסדנה הזאת שהייתה של באמת של מומחים בינלאומיים לפני שבועיים, עלה האדם הראשון ואמר, ג'ון קבט-זין אדם מאוד יצירתי, כלומר, כן? ולקרוא לזה stress reduction, זה בדיוק מדבר בשפה הזאת, שהיא מצד אחד כמו side effect של התרגול, אני תמיד אומרת, אבל זה חס וחלילה לא הדבר המרכזי. כי אנשים רדומים, מה שנקרא אנשים compliant, אני לא יודעת בעברית, איך אומרים? מה? צייתנים. מרצים, ואני חושבת שאני הייתי מתחברת מאוד לאמירה הזאת שלך, אם מיינדפולנס בא כדי רק להרגיע ולהרדים אותנו לתוך תנאים ונסיבות שאנחנו צריכים לקום ולשנות וללחם בהם, זה לא מיינדפולנס, זה משהו אחר. זה דרך אגב אחת הביקורות הקשות על התחום הזה, שזה מלמד אנשים במצבי חיים בלתי נסבלים פשוט, להירגע לתוך זה, אוקיי? אז אני רוצה לייצג קול אחר לגמרי, ומאוד שמח שהעלית את זה. חושבת שהתרגול מפתח צלילות, חוסן, ויכולת לשאת אי נחת, אבל עם משהו שעולה משם, שגם רואה צלול ואומר, זה לא, את זה צריך לשנות. אז זה יופי של פידבק, ואני אישית מצטרפת אליך, לא הייתי רוצה לטפח הרדמות לתוך המצב הנוכחי, אני לא חושבת שזה ייטיב עם אף אחד. כן יש משהו בקבלת החלטות שנתמך על ידי משהו שהוא טיפה יותר פתוח ורגוע ופחות אוטומטי ותגובתי, וזה התרגול יעשה. פייר? עניתי? יאללה. רציתי להוסיף בקשר למה שאמרת, שנראה לי שהאיכות הכי משמעותית, אני יכול להגיד מהחוויה האישית שלי, זה לא הרדמות, זה דווקא תשומת לב. זה הדבר שזה מפתח, ותשומת לב לא הולכת ביחד עם להירדם. אלה הם כן נורא עייפים, והשמים לב שעייפים. ובנוגע לקבוצות ככה שדיברנו עליהם קודם, אז היה לי חשוב לחדד שהקבוצה לצוות ולדיירים, היא קבוצה שנעשתה בה המון החשיבה לפני, ולא ככה סתם באנו והתחלנו לא את ה-MBSR ולא משהו אחר, היה סביב המון קריאת מאמרים והבנה של איך לעשות את האדפטציה כדי שזה יתאים גם לאוכלוסייה של הדיירים. אז זה מצריך איזו מחשבה, ובנוגע לשאלה הראשונה שאלתה פה על איך מתחילים, זה יותר בקשר לקבוצה של הצוות, זה פשוט מתחילים. תודה, תודה רבה לכם. מבחינתי היה ככה באמת כבוד גדול. למדתי וסילביה רוצה להגיד כמה מילים. אז קודם כל תודה רבה למתי, לעמית, לרועי, לאיילת, ותודה רבה אנדריה על ארגון ותפעול הפאנל. אני רוצה להגיד שלושה דברים. קודם כל רועי אמרת שאתה סקפטי בהתחלה שעמית הביא את הנושא. אז אני רוצה להגיד שגם אני הייתי סקפטית. שאורן אמר, אנחנו צריכים לעשות, להביא את הכלי הזה, גם אני הייתי מאוד סקפטית. ויכול להיות שנשאר עוד קצת סקפטית, אבל תודה רבה, זה היה מרתק, זה מעניין, וזה ממש מלמד, וגם משהו עורר בי שאני רוצה אולי להתעמק בזה. כן? אז תודה רבה שהתעקשת, ואני... אורן, כל פעם במשרד עכשיו, 5 דקות בבוקר, מקס, סילביה ואתה עושים מדיטציה. קלקלת לי, זה מה שרציתי להגיד את מקס. כל יום ראשון, מקס, מתחילים עם מיינדפולנס, כן? קלקלת, זה הדבר השלישי שרציתי לעשות, להגיד. אז אני, אנדריה אמרה, כן? והדבר השני שאני רציתי להגיד, זה, גם הקשבתם טוב מאוד לפאנל ולהצעה של... אסף וגם של מתי. אנחנו יצאנו מהשחיקה, כן? והיום דיברנו על מיינדפולנס. ואם הקשבתם טוב, בטח הבנתם שמיינדפולנס זה לא תרופת פלא לשחיקה. זה כלי אחד בארגז הכלים שצריך ללמוד אותו, לתרגל אותו, להתעמק בו, אבל הוא כלי אחד והוא יכול לתת מענה לדברים מאוד ספציפיים.
לא לשחיקה שהיא תופעה מאוד מורכבת. ומכיוון שאני אמרתי שאני אגיד שלושה דברים ואנדריה קלקלה לי, אז אני אשלים עם משהו אחר, כן? אני אגיד בפתיחות הדעת שאחרי שאנחנו עשינו את הכנס בדצמבר, ואסתי תודה רבה שהזכרת את התוכנית הלאומית של משרד הבריאות, ואני בהתחלה אמרתי וגם מתי אמרה שארגון הבריאות העולמי גם דיבר על שחיקה כמחלה, אז אני שמחה אחרי שעשינו את הכנס עם דצמבר שגם משרד הבריאות אבל גם ארגון הבריאות העולמי יישרו קו עם עסקה. אז זה מה שנקרא השפעה. אז תודה רבה, ותודה רבה לכולכם, ו-9 בדצמבר אמרנו כבר, להתראות.